הנושא הראשון שלנו בעצם הוא נושא של תופעת המחסור. במסגרת הנושא הראשון אנחנו נלמד להכיר את המושגים הוצאות אלטרנטיביות, נלמד להבין מהי תופעת המחסור, מהי עקומת התמורה, איך בונים עקומת תמורה וסוגיות נוספות שקשורות לתופעת המחסור. אחת הבעיות המרכזיות של בני האדם היא שקיימת כמות מוגבלת של משאבים לעומת כמות כמעט בלתי מוגבלת של צרכים ורצונות. הדבר הזה יוצר לנו את תופעת המחסור. המחסור מתבטא בקרקע, מתבטא בעבודה ומתבטא בעון. המחסור גורם לכך שכאשר אנחנו רוצים להגדיל את הייצור ממוצר אחד ובהינתן שאנחנו מייצרים בצורה יעילה, אנחנו נהיה חייבים לוותר על משהו מן המוצר האחר. לוויתור הזה אנחנו קוראים בכלכלה הוצאה אלטרנטיבית. למעשה אנחנו יכולים לזהות שלושה סוגים של הוצאות אלטרנטיביות. הוצאה אלטרנטיבית כוללת, הוצאה אלטרנטיבית ממוצעת והוצאה אלטרנטיבית שולית. בואו נראה בעצם מה המשמעות של המושג הוצאה אלטרנטיבית. ובכן, הוצאה אלטרנטיבית כוללת פירושה בעצם סך הכל הוויתור שנגרם ל-Y כאשר אנחנו מייצרים כמות נתונה של X. כלומר, ברגע שאנחנו מייצרים את X, אנחנו נאלצים לקחת משאבים שאם לא היינו מייצרים את X, היינו יכולים לייצר יותר יחידות של Y. אנחנו מחשבים את ההוצאה האלטרנטיבית הכוללת לייצור של X על ידי המקסימום של Y שיכולנו לעשות, לעומת כמות יחידות ה-Y שעשינו בפועל. הוצאה אלטרנטיבית ממוצעת לייצור של X, זה פשוט לקחת את ההוצאה האלטרנטיבית הכוללת לייצור של X ולחלק אותה במספר יחידות ה-X שעשינו בפועל. והוצאה אלטרנטיבית שולית לייצור של X היא בעצם התוספת להוצאה אלטרנטיבית הכוללת לייצור של X, הנובעת מייצור של עוד יחידת X. כלומר, מהו הוויתור הנוסף שנגרם ל-Y כאשר בחרנו להגדיל את X בעוד יחידה. ניקח עכשיו דוגמה פשוטה שעל פיה נסביר את ההוצאות האלטרנטיביות.